יש כזה דבר שנקרא אהבה כללית ויש אהבה פרטית. אהבה כללית זה שאדם מרגיש קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אבל זה בבחינת כלל ישראל, משהו בבחינת כלל ישראל. אבל יש מדרגה יותר גבוהה שאדם מרגיש הרגשה אמיתית, ואיך, כמו שהחזון אומר, ומי שלא מרגיש את זה קשה מאוד להסביר את זה, רק נגיד מה זה, אנחנו גם כן מקווים לזכות לזה. אבל כתוב בספרים הקדושים שהאהבה הפרטית זה שהאדם מרגיש הרגשה אמיתית שהוא הבן היחידי ואין אף אחד של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, לעתיד לבוא, כל יהודי ירגיש הרגשה אמיתית שהוא הבן היחידי של הקדוש ברוך הוא. אבל נדע שיש עוד הרבה בנים, ובכל אופן נרגישה שכל אחד הוא הבן היחידי. איך זה יכול להתקיים? זה כבר, כשנקבל את זה נדע. אבל יש כזה מקום. זה נקרא הקשר הפרטי והמיוחד של כל נשמה ונשמה עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.